שלום, הפרק שאתם עומדים להקשיב לו עכשיו של גיימפוד, אנחנו לא אומרים את זה בתחילת הפרק, אבל זה פרק שאנחנו הקלטנו בסטרימינג, אז הייתם יכולים להקשיב לו בלייב, ואם אתם לא עושים את זה ומקשיבים לו עכשיו דרך הפיד הזה, אז אנחנו מצטערים, האיכות סאונד יותר גרועה ועולה באיחור. בשני ביולי יעלה פרק רגיל של גיימפוד, אם אתם לא רוצים להקשיב לנו, מקשקשים על תערוכת הלא E3 שהייתה עכשיו, אבל אם אתם כן רוצים ופספסתם את הסטרים בלייב, אז אתם יכולים להקשיב לו עכשיו, תהנו. שלום וברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של המשחקים גיימפד, פרק 317, אני עידן זרמן ואיתי עידן דקל, עופר שוורץ, דניס פיצ'בסקי, יאיר דונין, והתכנסנו כאן. היי. כן, היי, התכנסנו כאן כהרגלנו בשביל לדבר על תערוכת E3! וואו! לא הייתה E3! גם יש לי חדשות רעות. ביי! זה לא נמנע מאיתנו להתכנס. המנוח לא נמנע לדברים כמו מציאות. להפריע לנו. וואו, אני כל כך יכול לעשות שעה של המנוח ואני על E3. וואו. כן, you've got some stories. הייתי נוכח בחלק מהם. אבל אתה היית כשזכיתי בדברים ביזרים אצל קונאמי? כי שיחקתי פרוגר או משהו? לא רק שהייתי, עדיין יש שטיח ריקוד שזכית בו במסגרת האירוע הזה. עדיין נמצאתי בבית. אז טוב, אז כן, אז לא היה E3, אבל עדיין היו מסיבות הנעים, ועדיין הייתה כמות כלשהי של הכרזות, אנחנו נדבר על הכמות הזאת גם. E3 מת, יחי E3. כן, אז עכשיו נעשה את הדבר מחויב המציאות של קשקש על זה. יאללה. אז יאללה. כן. מי ראשון? מי מתחיל? אני יכול להתחיל. תתחיל. יאללה, תתחיל. זה קצת לא מפתיע כי עדיין מרגישים את ההשפעות של קוביד, אבל היו בהחלט באופן מורגש פחות הכרזות מ-E3 קלאסי, במיוחד בסאמר גיימפסט המרכזי, שהרגיש כזה פשוט מתקפה של טריילרים של CGI שלא אומרים כלום. אז מבחינת נגיד כאילו ה-12 חודשים הקרובים יש יחסית מעט דברים לצפות להם? הם נראו מאוד יפה? לפחות? אני לא מסכים שיחסית מעט. אני חושב שיש הרבה יותר דברים מאי פעם לצפות להם. לא, לא, כאילו ה-12 חודשים הקרובים נראים מצוין. מה שלא נראה מצוין זה נגיד נובמבר. אתה צודק, אבל לא היה כאילו, לא היו הרבה דברים חדשים כאילו. נכון, לא היה הרבה, ההפתעות לא היו כמעט. באירוע הזה, כאילו, ברגע שאחת ההפתעות הגדולות שלך זה שלמשחק מורטל קומבט הבא, קוראים מורטל קומבט 1, זה לא היה חדש. נכון, זה היה, זה נחשף שבוע לפני. אבל לא, אבל אני מדבר בכלל על כל ההכרזות שלה, אז נראה ש זה לא שאין למה לצפות, כמו שהטריפל איי טייטל, כאילו המחזור ההכרזה על 20 טריפל איי ביוני, כשהם יוצאים לאורך שלושת השנים שאחרי היוני הזה, הוא זהו, הוא מת. יש Call of Duty השנה בכלל? מישהו דיבר על Call of Duty השנה? אני חושב שהם מדלגים על Call of Duty השנה. אני חושב שהם דיון אמרו שלו. זה השנה הראשונה שלא יוצא Call of Duty. ג'ייסון שרייר דיבר על זה מתישהו. נכון, הם עושים פשוט עונה של Call of Duty. אבל כאילו, גם אם היה נגיד Call of Duty, אני די בטוח שזה היה פשוט מתפספס, כי לא... כי זה עוד Call of Duty, כאילו. לא, אבל גם כאילו, המרכיב טריפל אי, כאילו טייטל הזה, שעליו מדברים, שהמשחקים שיוצאים בתקופת החגים. אין, לא, זה כבר, זה לא קיים, ולכן התפקיד של יוני הוא הרבה פחות משמעותי. כן. כי אפשר להכריז בכל הגנתון, אפשר להוציא את המשחק.
הם, כאילו, אני אזכיר, רק לפני כמה חודשים קיבלנו את הייפיי ראש, שיצא, מובחן, ביום ההכרזה עליו. זה משחק שהוא, אני לא אגיד, הוא טריפל איי משחק עצום, אבל הוא די גדול, הוא כאילו, הוא לא אינדי קטן. שזה מוכרז, בשנים אחרות יכול להיות שהיה באמת מוכרז. בדיוק, אז זה משחק שהיה מוכרז ביוני ויוצא באוקטובר, נובמבר. אז לא, אין, כאילו... אני לגמרי סבבה את זה, אני פשוט... אני לגמרי סבבה את זה, אני פשוט אומר שזה קצת לוקח מה... מחודש יוני, נכון? הגרנדיוזיות וההייפ של יוני-יולי, כן. נכון. ונשאלת השאלה, נגיד, Summer Games Fest, במשך כמה שנים הם הצליחו לעשות אותו יחסית מפתיע, יחסית גדול, אם כי עדיין... זה היה מאוד ממוסחר ויותר מדי דיבורים על פרסומות ודברים כאלה. השנה לא היה שום דבר גדול, ועדיין היה מסחור ופרסומות. השאלה היא, האם בכלל כאילו, האם בעוד 3 שנים לא נראה בכלל אירועים ביוני? אז אני חושב שכן, ואני אגיד לך למה, כי מה שכן היה השנה, זה אירוע in person. אז כאילו, אני מסכים שיש פחות אולי מקום לכזה אירוע טריילרים, מה שג'ף קילי אוהב לעשות, אבל מה שכן היה השנה, ואני מאוד שמחתי לראות, זה א', אנשים יושבים פיזית באולם, כשהם מקרינים את הטריילרים, ולראות תגובות לייב של אנשים, אבל יותר מזה, עיתונאים אשכרה הולכים ו... אופ, דניס נעלם. עיתונאים אשכרה הולכים ורואים דמויים, ומנסים משחקים, כאילו מקבלים הנדזון, ורעיונות וכאלה, שזה... בשנתיים, בשלוש שנים האחרונות לא היה לנו כזה דבר, ובהחלט הרגשתי את החיסרון של זה. שדניס, אני מדבר על זה שיש עיתונאים שאשכרה הולכים ורואים דמויים, והם מקבלים ניסיון במקום של משחקים, וזה משהו שממש לא היה לנו, וזה ממש נחמד. יצא לי לראות כאילו רשמים של אנשים מההרחבה של סייבר פאנק, ומאסאסינס קריד החדש, וסטארפילד, ו... ממש לראות אנשים כאילו מתנסים בזה ומספרים חוויות, זה נכון, מגניב. נכון, אבל הם יכלו לעשות את זה דרך האינטרנט? זה שזה כן, נעשה... כן, יש את פרסק, פרסק ודברים כן, כאלה. כן, אירועי פרסק. במהלך הקורונה ראינו לא מעט אירועים שבהם כאילו... פרסק שייכת עכשיו למי? ליוניטי אני חושב? יוניטי קנו את פרסק, שזה פלטפורמת סטרימינג לואו לייטנסי. כעיתונאי ישראלי אני ממש לא חש צורך לטוס ללוס אנג'לס לראות משחקים או לשום מטרה אחרת כי זה גיהנום על האדמות אבל כאילו עצם זה שאתה מדבר על אירוע אין פרסן כאל משהו חיובי עבורי הוא דווקא די שלילי כי זה איזושהי רגרסיה ואני מבין את הרגרסיה הזאת כיף לאנשים האלה להיות במחיצה, כאילו אחד במחיצת השני זה כאילו זה כמו אירוע עיתונאים ישראלי אבל פשוט בקנה מידה הרבה יותר גדול כן, ברור לי שבשבילך זה לא יהיה מדהים אבל אני אומר כאילו בהחלט ראיתי יותר דברים של כזה הנדזון וחוויות מדמויים וזה, ורעיונות עם מפתחים וכאילו אנשים גדולים בתעשייה, שאנשים פשוט נתקלו בהם כזה בלובי של איזה משהו, משנים קודמות, ושמעתי מעיתונאים כאילו, לא אישית אובייסטי, בפודקאסטים ובלוגים וכאלה, שמעתי מעיתונאים שהיו שם, שזה חוויה הרבה יותר מוצלחת. בילם. אז זהו, זה כל מה שאני אומר. אז יש כאילו, אני בהחלט יכול לראות עולם שבו זה יישאר בעיקר בשביל זה. אני חושב שדיברו הרבה על זה גם, שזה לא רק, כלומר, לא רק העיתונאים, גם המפתחים, וכאילו, שתמיד מדברים על זה, המפתחים הקטנים האלה, שפתאום נפגשים עם מפיצים ודברים כאלה, ועסקאות שלא שזה רק מציג. זה לא בדיוק קרה השנה. כי Summer Games Fest... זה לא היה חלק מתאים. לא, כי המפיצים גדולים, כאילו, זה היה יותר אירוע עיתונאים ממה שE3 הייתה. כי E3, נגיד, היו טסים מפיצים מכל רחבי העולם, היו נפגשים עם מפתחים. אתה לא ראית עכשיו ב-Summer Games Fest נוכחות, נגיד, כאילו דוכנים של מפיצים מאירופה או מיפן. זה היה יותר כאילו להראות משחקים לעיתונאים.
שיש לזה ערך, בואו. אבל אני פשוט חושב שתוך כמה שנים, הקלות של לעשות את זה באופן וירטואלי, תהיה כל כך גבוהה. אגב, מתי זה היה? בשנים, לפני שנה, שנתיים, ראינו גם שחרור של המון דמויים לסטים. מתי ש... גם לאקסבוקס אני חושב עשו את זה. זהו, כאילו, זה משהו שיש דמו, סבבה, אז למה רק עיתונאים צריכים לשחק בו? זה הרי כבר אין סיבה. אז אני חושב שתוך 3 שנים לרוב ההכרזות ההייפ סייקל הוא כל כך שונה עכשיו, ואין שום סיבה לעשות את זה, להתחרות על תשומת לב עם עוד עשרות אם לא מאות משחקים. That's fair. אני מניח שנראה. כן. עוד דברים כלליים, או שאתם רוצים שאני אקפוץ לדברים שדיברו עליהם תכלס? כן. אני לא אפשר לקפוץ למשחקים. אז... כי היו, אני חושב שכן היו, משחקים שגם יוצאים ב... אמרתם נובמבר די מת, אבל הולי שיט, אוקטובר הוא... לא, לא חושב שיש ספק שהיו משחקים, השאלה זה כאילו מבחינת כמות, בהשוואה ל... אני רוצה להגיד E3 טיפוסי, אני לא יודע אם היה כזה דבר שאפשר, אם היה לנו משהו כזה, אם הייתה לנו חיה כזאת בכמה שנים האחרונות, אבל בסדר. אז טוב, סוני מופיע לראשונה ברשימה, הייתה באמת ראשונה מבין כולם במסיבות? יש איזה חשיבות בכלל? אין איזה חשיבות. Yeah, פשוט הדבר שלהם היה ראשון. כן, למרות שהם פיזרו הכרזות שלהם גם על פני הדברים האחרים, שזה היה קצת מאוד מוזר. כולם עשו את זה. גם ב-3 פרופר עושים את זה לפעמים. הרוב סוני הייתה סוגרת את יום המסיבות תנאים. כי מייקרוסופט הייתה פתחת אותו, ואז EA, יוביסופט וסוני. אני פשוט זוכר את כל המוניות שהייתי צריך לקחת. אולי נעשה את זה לפי משחקים ולא לפי הסדר של האירועים. היה all over the place בכל מקרה. אפשר גם? סבבה, רוצים שכל פעם מישהו ייקח אחד או שנעשה את זה כאות יותר? יאללה. אז אני אתחיל? תתחיל. כי אני אצאתי את זה. אלן וייק 2. The Prodigal Son's Return, או איך שלא לקרוא לזה. כאילו, השמועות על קיומו של אלן וייק 2 קיימות בכבר עשור בערך, מדברים על זה ש... מה American Nightmare נחשב? American Nightmare נחשב... Standalone Spin-off. כן. DLC. Spin-off. הרשימת תארים שלו זה Standalone, DLC וגרוע. זה כאילו ה... אני לא יישב פה כשאתה מסמרץ בגוד נימו. שזה שני דברים שהראשון הוא לא. לא, כאילו, אוקיי, אני לא ניכנס כאן לביקורות, אני חושב על אלן וייק אחד, על אלן וייקים בכלל, אלן וייק אני מאוד אהבתי את הסיפור שלו, והמכניקה הייתה גרועה, ואז היה את אמריקה נייטמר שאני מאוד אהבת את המכניקה שלו, והסיפור הגרוע. זה היה בקצרה ה-TLDR על הדעה שלי אז. אז... ופשוט בשנים האחרונות רמדי עושים דברים טובים. ועוד. הדבר המוזר הזה עם קרקטי. שברך לי השם שלו. קוונטום ברייק. קוונטום ברייק, זהו. לא יודע למה ברך לי השם שלו, זה היה כזה משחק חשוב. זה גם הוא טוב. פיבוט על מומנט. ממש. כן, אוקיי, אבל... אבל אף אחד לא זוכר להם אותו, בתור. ככה עצמי כל החדר. אז רפרנס מאוד מאוד פרטי דקל. אז כן, אז יוצא שאנשים, אז אנשים מצפים לאלן וייק 2, גם אני מצפה לאלן וייק 2, למרות ההשגות שיש לי לגבי המשחק הראשון והשני, והוא יוצא ב-17 באוקטובר, לגבי מבחינת דברים שכן יוצאים ב-2023 וצפויים להיות מגניבים, בהנחה שלא יהיו דחיות שבסיכוי סביר יהיו, והקטע שלו זה שמשחקים מאוד דמות חוץ מאלן וייק, שזה לא מאוד משנה, אבל תחשב בזה שהביקורת של אלן וייק בזמנו הייתה שהגיימפלי רפטטיבי יותר מדי, אז זה מגניב. אני באדם. אני אהבתי את הילה של אלן וייק. אני בעד הסיקוול, וכאמור, רמדי מאוד. אתה זוכר את הילה של אלן וייק עדיין? אני די זוכר את הילה של אלן וייק, כן. It was red or good, כאילו ריפ אוף סטיבן קינג כזה, אבל מודע לעצמו.
כן, זה strange fiction כזה, דברים ש, שלא באמת make sense, ולתקוף הרבה יצורים עם, עם פנס. היה הרבה זה, כן, שאני, זה, זה הגיימפלר הפטיבי שדיברנו עליו, לכוון על נכון. אנשים פנס ואז לראות בהם, אבל שוב, תהיה לי לא נחמדה. אז לי לא אכפת בשיט מהעלילה של אלן וייק, ואני עדיין לגמרי okay. באדם, הם אחלה, כאילו, רמדי באופן כללי. אז יופי. אז, אז אני שמח שאנחנו, אז אנחנו מסכימים. Strangely. טוב, מי רוצה לקחת אחד אחר? ספיידרמן. אני אקח את ספיידרמן. קפצתי מהר לפני שזה. אני אקח את ספיידרמן, אני מאוד רוצה את ספיידרמן. הפלייסטיישן שלי עכשיו באומנה, נקרא לזה ככה. מישהו לא יסליח לדעתי, וזה כנראה יהיה מה שישבור אותי לקחת אותו חזרה לפחות בתקופה של ספיידרמן. אם האומנה תשחרר אותו בתקופה הזאת. אם האומנה תשחרר אותו, אני לא זה, אבל כן. הספיידרמן הראשון, אפשר לקרוא לו הראשון פשוט, נשים את כל ההיסטוריה של ספיידרמן. כן, כן, הוא מספיק ראשון. הספיידרמן הראשון, ובמיוחד מיילס מוראלס, שאני דווקא חושב שאפילו יותר טוב מהמשחק. אז מאוד מסקרן אותי איך הם יעשו את השילוב של שתי הדברים האלה, כלומר הם דיברו על זה שיהיה אפשר להחליף ביניהם בכל רגע נתון בעולם הפתוח, ושמשימות יעברו ביניהם, והם הראו דמו משמעותי, שנראה מגניב מבחינת הגיימפליי, נראה גם קצת צפוי מבחינת העלילה, מצד שני גם העלילה של המשחק הראשון היא לא הייתה מקורית במיוחד, אבל עדיין אני מאוד נהניתי ממנה, אני חשבתי שה... יש דברים יפים, העלילה של המשחק הראשון. כן, כאילו היא הייתה נפויה ישירה, בדיוק, ואני חושב שזה נראה שהם הולכים לעשות את אותה תבנית בדיוק לקודם, התחל למשחק החדש, ויאללה כאילו. הולכים להכניס את ונום, שזה נחמד עילתית, אבל בעיקר נחמד מכנית, אני חושב. הבטחה לכל מיני כוחות שאני מקווה שהם לא יהיו סתם ווב פאורז עם סקין של ונום, אלא משהו שהוא אשכרה... לא, זה נראה הרבה יותר מזה. כן. ומעניינים גם יהיה דברים שאפשר לעשות, כבר אני זוכרת Assassin's Creed Syndicate, שהיה משימות שיכלת לקחת לפי הבן או הבת, איבי והבחור השני הלא מעניין. ג'ייקוב אנסקין, לא משנה. והאם המשימות אשכרה השתנו לפי אם נעשה אותם עם מיילס או עם פיטר, או שמשימות סיפור בכלל לא יהיה אופציה לבחור, כאילו... טוב, זה מסקרן, זה נראה שמנסים יותר מאשר, טוב, בואו נעשה אותו דבר רק בעיר גדולה יותר, בחליפה שחורה. מה שמעניין אותי זה, האם הם... כאילו לא נראה שהם מנסים לשבור את התבנית של הראשון מבחינת כאילו, עולם פתוח, אמרג'נט דברים בתוך העולם הזה, והנה כך כמה משימות צד ומשימות גדולות. כאילו, זהו? זו התבנית מעכשיו ועד עולם? כאילו, זו תבנית עולם פתוח? אני חושב שזה נכון. לכל המשחקים באשר הם. לא זלדה. זלדה, סליחה, אבל זה קצת אחר. אני הייתי אומר שאפילו, מה באתי להגיד, אפילו זלדה זה בדיוק מה שהוא עושה, יש לך עולם פתוח. בזלדה יש לך הרבה מאוד דגש על לגלות דברים ולגלות חוויות. יש. אתה דבר כמו אלדן רינג כזה? כאילו זאת החלוקה שאתה... נגיד אלדן רינג, נגיד... אני לחלוטין לא מצפה שרוב המשחקים יהיו זלדה או אלדן רינג. לא, גם אני לא. או זלדן רינג. הרגשה שלי שההבדל בגישה שלהם זה אם אתה שם אייקון על המפה בעצמך, או המשחק שם אותה משבילך, אבל התבנית אותה תבנית בסופו של דבר. או שיש הרבה דברים שאובחן, אתה פשוט מגיע לאנשהו ואז מגלה דברים שלא חשבת שיש. אם יש אייקון על המפה מראש, או שאתה זה ששם אותו על עצמך ומרים לך אותו. שזה גישה, אבל המשחק של עולם פתוח משימות שקטנות יותר שמופיעות בעולם ודברים כאלה, זה הטמפלט של עולם פתוח. נכון, מעל GTA 3. בצלמה כזאת או אחרת מעל GTA 3 בדיוק, כן, אז... אז מאוד מעניין אותי, כאילו, אם מישהו ינסה לשבור את זה, אשכרה לשבור את זה איכשהו, אני לא מפתח. אני מאוד אשמח אם מישהו ינסה לשבור את זה. אני חייב לדעות שמבחינתי זאת שבלונה שדני עשה עליי, וחסת חבל לי שכל המשחקים הגדולים, אלה ששופכים עליהם הרבה מאוד דולרים, כמעט תמיד הם יהיו כאלה, כי זה פשוט משחק שזה הרבה יותר קל
לפתח משחק ששואב את השחקנים פנימה לעשרות שעות ככה, מאשר עם עלילה מתמשכת. יש נגיד את God of War שעשה את זה, כאילו עולם, לא לקרוא זה עולם פתוח, אבל כאילו השאלה אם אתה... אתה רוצה משהו לשבור את המשחק של טריפל איי, כאילו, שנראה שכל המשחקים בטריפל איי הופכים את עולם פתוח, או את הז'אנר של עולם פתוח? אני רוצה לשבור את הז'אנר של עולם פתוח. אני רוצה שמישהו ינסה לעשות את זה אחרת. עכשיו... נעשה את זה עם NFT. או עם AI. ג'נרטיבי. אנחנו נגיע לסטארפילד וג'נרטיבי AI שלו. או מה שזה לא יהיה. זה בעיה, כי מה ש-AI יעשה לך זה את העולם יותר פתוח, בגדול. כאילו זה לא, יהיה לך יותר פלאף, כי יותר קל לעצר אותו. אני לא בטוח שפלאף זה מה שמפריע לי, כמו... האם... ספיידרמן. ספיידרמן, מהרגע שאתה מתחיל לשחק בו, כמעט כל מה שאתה חווה מבחינה משחקית, זה known quantity. אתה יודע בערך מה. אתה יודע בערך מה הכוחות שיהיו, אתה מגלה בתוך, בשעה הראשונה חמישה מתוך שבעת הטמפליטים של, של המשימות סלש סטרונגהולד סלש וואטאבר. עכשיו ברור, יש טוויקים. לא יושב על ספסל באסאסינס קריד ומחכה שאנשים יסיימו לדבר. חוץ מזה שעכשיו שבאסאסינס קריד חדש זה בדיוק מה שאתה עושה. אבל, אבל כאילו, כן מנסים... משימות שצריך לעבור אחרי אנשים כמור מהם מרחק. יש כאילו, הם ליצשו את זה לאורך שנים ועם הרבה מאוד פידבק לכדי נוסחה מנצחת, אבל הם כאילו, אף אחד לא, כמעט אף אחד לא מנסה להחליף, כמעט אף אחד לא מנסה לאתגר אותה, כמעט אף אחד לא מנסה לעשות, נגיד, עולם פתוח שבאמצע הופך ללא פתוח, או מה זה. כי זה, אני יכול להבין למה, כי הם משחקים גדולים, וברור לי שיהיה נחמד אם אנשים ישנו את זה, אבל, אבל זה עובד, והרבה אנשים ממש אוהבים את הנוסחה אני הזאת. אני מאוד אוהב את הנוסחה הזאת, אני פשוט כאילו תוהה כמה, כמה עוד שנים אני אמשיך לאהוב את הנוסחה הזאת, ומה יישבר קודם, כאילו, הם או שפשוט אני יישבר. לא. הזכרת את Assassin's Creed ונקפוץ טיפה קדימה, אבל... הדבר הכי טוב שהם אמרו עליו זה שהוא קטן יותר במשחקים הקודמים, ואוקיי, יש סיכוי שאני אשכרה אשחק בו. זה נכון. אז אני חושב שאנשים כן מבינים את הערך במשחקי טריפל איי קצרים יותר, שלא בהכרח כל, כאילו, באתי להגיד אפילו סוני עם ראצ'ט אנד קלנק, אבל כאילו... זה נכון. זה נראה לי היה וואן אוף שלהם. כלומר, כן נראה, כאילו יש מנעד יותר רחב של משחקים גם ב... נצטרך לראות כמה זה מצליח, או לפני שנדע שאנשים באמת מעריכים את זה שמשחקי טריפל איי יוצאים והם קטנים יותר, כי אני דווקא, כי אני מאוד מאוד רואה את, את הסטים רביוז של מה זה, אני לקח לי רק 45 שעות לסיים את המשחק, בושה שאתם לוקחים איזה 60 דולר, אני כאילו, אני רואה את זה קורה, אז נראה איך תהיה קבל את הפנים שלו, אני חושב שהוא יצא. אני מקווה ש... כן. אני יהיה נחמד לי משחקים קצרים יותר, כן. אמר האיש, בילה את ה-2500 שעות מהחיים שלו בלסטון בזלדה, ולא נראה שעדיין בחצי דרך פנימה. אז, אבל כן, כאילו, גם, כי גם ההתייחסות שאני ראיתי לאסאסינס קריד באינטרנט היא מאוד כזה בתור חיה מוזרה. זה טריפל-איי, זה לא טריפל-איי, באמת כאילו, איך זה בישאר, איך זה בישאר הסדרה, אז כאילו, נראה? לא, אני חושב שאמרו שזה התחיל בתור DLC לוולהלה, שהפך להיות משחק בפני עצמו, אני מאוד שמח אם זה יחזור להיות כמו המשחק הראשון, ש... לא יודע, או כמו יוניטי אפילו, שאני מאוד אהבתי, היחידי בעולם בערך, אבל... טוב, לוקחים עוד משחק? כן, משחק, הכרזה, מה שבא לך. סטארפילד. משחק קצר וקטן שיקח... בואו נדבר על זה רגע. אני מאוד... אני תהיתי למה הם מתכוונים כשהם אומרים שיש 1000 או whatever כוכבי לכת. אני תהיתי כמה... עד כמה כאילו הם... מה אם הם עושים No Man's Sky, שבו יש כאילו הכל procedural generated אבל מתוך אותו סיד? לא.
הם החליטו, אנחנו ברגע שאתה נוחת על כוכב לכת, נמציא לך דברים לעשות בו. והם הציגו את זה והם הציגו את זה כדבר חיובי, שאם אתה וחבריך מגיעים לאותו כוכב לכת, אתם תקבלו חוויה שונה. כן, זה מוזר. מישהו מכם חושב שזה באמת חיובי? תראה. אני חושב שזה נשמע כאילו, ואני, בוא נגיד, מהמוניטין של בטסדה אני מאוד חושד שזה יהיה המצב, שפשוט כל פלנטה תהיה גנרית. רוב הפלנטות הם כאילו בהחלט יהיו... אתה יודע, זה בדיוק השיחות על נומן סקאי, כן? לא, בנומן סקאי יש לכולם... מה? בנומן סקאי יש לכולם את אותו עולם. כן. אבל... אתם צריך חלקים שונים שלו. הפלנטות, לפחות בהתחלה. אבל אם אתה פוגש חיה מוזרה בנומן סקאי, אתה יכול לספר לחבריך שבעולם הזה יש חיה מוזרה. סבבה. פה לא. זה כל מה שאנחנו רוצים בחיים, דקל, חיות מוזרות. ולשתף אותנו עם חברים. אני רוצה לספר לחברים על חיות מוזרות. פלטיפוס. אתם מכירים פלטיפוס? פלטיפוס זה חיה ממש מוזרה. נכון. אני רוצה להגיד שבגלל... רגע, אני רוצה להגיד את הקטע הזה שבנומן סקאי שיש עולם ממש ממש עצום, אבל זה אותו עולם לכולם, ושכל פעם מבקרים בחלקים אחרים מתוכו, זה נהדר, כי זה אומר שיש כמות עצומה של דינוזאורים עם כל צורם ומקור שנקרא עם דקל, שמסתובבים ביקום של נומן סקאי. פשוט יכולתי לעשות כמה כאלה שאני רוצה. לא, אבל כאילו, אם הייתם... יש אגב יותר חיות כאלה שנקראות זיירמן, אני חייב להגיד. אבל בסדר. אוקיי, מזל, יש לך מזל. ויש גם איזה 8-9 בת ימים בעקום של נומן סקאי, אבל עזבו את זה. חד שתגיד, יש כמות עצומה של דינוזאורים שנראים כמו זיירמן, שפשוט... נכון, כן. בכל מקרה, אני רוצה להגיד מקודם לגבי הג'נריישן של סטארפליט, שכאילו מצד אחד זה נשמע לי כמו רעיון לא טוב, בגלל מה שאופר אמר של הגנרי, ומצד שני זה נשמע לי כמו רעיון ממש ממש לא טוב, כי בדיוק בגלל הקטע שכאילו לא אי אפשר יהיה לשתף חוויות כל כך. כאילו, במקרה, אם יהיה לך מזל, אז המשחק הגריל לך ולחברים שלך הייתה חווה גנרית בכוכב שנראה, בשני כוכבים שנראים דומים אחד לשני, אבל רוב הסיכויים שלא. וכאילו או כל... שלכולם יהיה את אותו גנריקה עם צבע של פלט הצבעים שונה, כאילו כן, זה לא... כן, וכדוע באמת מה שאנחנו אומרים... וזה חוויות יהיו פחות או יותר כן אותו דבר, וואי, כאן זה הכחול, פה זה אדום, כאילו. כן, אני חושב על מה שאנחנו עוברים עכשיו, עם, על מה, בדיוק מה שאנחנו עוברים עכשיו עם זלדה. בדיוק. אוקיי, שאנחנו עדיין... וזה לא יקרה, זה לא יכול לקרות, אתה לא יכול לראות כאילו... יו, מישהו הגיע למקום הזה, וגם אתם עשיתם פתרון פסיכי לגמרי כמו שאני עשיתי, ובסטארפילד זה לא יהיה. זה לא יהיה. ממש יפגע בעולם. אני חושב אבל ש... אני חושב שהפלנטות, ה-procedure regenerated, הן לא... אין להן... אין להן מקום סיפורי, הם שם בשביל להיות מקור לקריאה. לא, לא, לא. הם אמרו שיהיה קצת תוכן handcrafted בכל פה ושם. בכל כוכב לכת יהיה תוכן handcrafted, כשאני מניח שזה שבלונה שהם מרפליקים, יש 10 סוגי משימות, whatever, אבל חוץ מזה, איזה משחק פצצה זה נראה, אה? חוץ שאני לא מגניב, חוץ שאני לא כל כך מגניב, אני רוצה ג'טפק. הוא יותר מדי בשבילי. כן. אני יותר מדי. אני אגיד לך מה, זה נראה, כל מה שהם יראו, וראיתי את כל הדירקט שלהם, זה נראה כזה, אם מתעלמים רגע מהקטע של כמה מזה באמת יהיה מעניין או ייחודי, זה נראה כזה מגניב, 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 ואז יש קרבות, ואז מגניב, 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 הקרבות נראים פשוט כלום. פשוט כאילו, באים כמה אנשים, ואז הם יורים בהם, ואז ממשיכים מעלה, וזהו. וכזה, באמת? זה כל מה שיש לנו? אתה יכול להגיד את הדבר על קרבות במאס אפקט. מאס אפקט? גם ברור זה, repeatedly. כן. אנשים אמרו את זה, אבל במאס אפקט, כאילו, מאס אפקט 2 נגיד, אני מאוד אהבתי את הקרבות שלו, יש לו, יש לך הרבה יכולות, ויש לך את הסקואד שלך, ויש לך, לכל אויב, יש לאויבים כזה סוגים שונים של בריירס שאתה צריך, זה כזה סוג של פאזל להתמודד. גם פה נראה שיש לך כאילו המון יכולות והמון דרכים שונות להגיע כאילו ולרצוח אנשים, אבל, או חייזרים, אנחנו לא מפלים פה. כן.
אבל כן, בסופו של דבר זה כאילו, זה כן נראה מאוד כמו משחק בטסדה מבחינת המון המון מכניקות, המון המון, המון המון, נעמיס עליכם מכניקות, זה קצת כאילו, בואו נעמיס עליכם את כל הקרפטינג של פולאוט 4, אהבתם לבנות בתים? לא? חבל, כי אתם תבנו פה חלליות. אתם תבנו פה הרבה, הרבה, הרבה חלליות. מצד שני, קרבות בחלל נראים מגניבים. הפלטת צבעים של הקונטרולר נראית מאוד מגניבה. אני רוצה את הקונטרולר הזה. יש לי הייפ כלפי הקונטרולר הרבה יותר משיש לי כלפי המשחק. נו, כי זה לבן, כחול. זה קונטרולר עם סקין, אני לא מבין. הוא יפה כזה, הוא יפה, כן, הוא יפה, הוא יפה. יש לו הצבעים, הוא ממש מגניב. אני מסכים. את השעון אני לא רוצה. זה גם תק מאוד נפוץ. את השעון אני ממש לא רוצה. אגב. טניס מדבר על שעון, סליחה. כן, טניס מדבר על שעון שעולה 320 דולר. בואו, אני פעם קניתי limited edition של משחק בטסדה, סבבה, קניתי פולאוט 3 עם פיפ-בוי, והשתמשתי בו פעמיים. כי זה היה כאילו... אבל פיפ-בוי היה ממש מגניב. אתה, כן, כי אפשר היה לשים לתוכו טלפון ולהריץ אפליקציה עם זה. ממש מגניב, השתמשתי פעמיים. אבל כאילו שעון שעולה 320 דולר זה קצת מוגזם. מצד שני, הקונטרולר, חבר'ה, הקונטרולר הזה מאוד מאוד יפה. אם הוא לא היה סולד אאוט, הייתי קונה אותו. כן, מבחינת עיצוב של פריפריאל, אז אני חושב שהם באמת, כאילו, וזה הם כן הצליחו, מבחינתי. גם כאילו, הדיירקט גרם לי, אני רוצה לשחק במשחק הזה. בא לי, בא לי, בא לי עליו. אני די בטוח שיש... נגיד המערכת של בניית ספינות, אני לא הולך להשתמש בה, שום סיכוי. באמת, אין כאילו, אין שום סיכוי שאני אבלה יותר מחמש דקות, וגם זה, אם המשחק יכריח אותי, כי לא, כי זה לא מעניין אותי. נשמע כמו בן אדם שלא בילה חצי מהמשחק בקינגדום הארץ בלבנות את הגאמי שיפ, רק אני רק אומר. אני נשמע לך כמו בן אדם שזה חלק קינגדום הארץ? זיירמן, זיירמן, אתה חולה. אין לי מושג על מה אתה מדבר. You have a problem. אין לי מושג על מה אתה מדבר בכלל. ואני אכחיש עם זה. כן, טוב. טוב. תורי. יאללה. Star Wars Outlaws. משהו קטן לשם שינוי באמת, איזה משחק קטן כזה, שלא שמו עליו, משהו... בסדר, חייבים להתחיל מהדברים הגדולים, כי זה אחד הדברים שבאמת היה כזה חדש. נכון. כן, כן, סטאר וורס אאוטלאוז זה אשכרה כאילו דמו שאני יצרתי בשבילו, מה שעשיתי בשביל איך לצפות בלייב, והייתי מרוצה מזה. ואני כבר כאילו איזה 15 שנה אומר שהם צריכים לעשות יותר דברים של סטאר וורס שהם לא... אותו סיפור של ג'די, ושהם לא הם של... הם עשו את זה שביטלו כל משחק שהכריסו עד עכשיו. כן, pretty much. וזה גם חלק מעניין, היו צריכים לעשות יותר דברים שסטאר וורס לא ב-EA. גם. כן. זה כאילו כן. חלק חשוב מהסיפור הזה נראה לי גם. אז כן, אז קיבלנו את פאר קריי סטאר וורס. פאר קריי משהו אחר, זה משחק אחר. בסדר, סבבה, אבל כן, יש לנו את פאר קריי פנדורה. כן. אבל אני לגמרי בקטע, הוא נראה ממש ממש יפה, ואני, כן, אני גם מאוד רוצה סיפורי סטאר וורס שהם לא ג'דאיז הולכים מכות ומתווכחים על שמות משפחה שלהם, ואני לגמרי בקטע. אני ממש רוצה מזה. אז אין לי המון מה להגיד עליו, כי זה היה רק טריילר ראשוני, הוא נראה מאוד מגניב, אני מרוצה מזה שהם... היה גיימפליי דמו. לא, היה הרבה, כן, אבל זה נראה כמו משחק יוביסופט, רק סטאר וורס. זה וואץ' דוגס. כן, אני מרוצה מזה שיש לו פרוטגוניסט אישה, והם עצבנו את כל הסטאר וורס פאנבויז. באמת? זה יפה. לא אישה, יש לו פרוטגוניסט פוליטית, אני מבקש. סליחה. כאילו, אני אמרתי על דמו שהוא נראה כמו... כאילו שהם על הקרקע זה נראה כמו Uncharted Star Wars, ואז הם פתאום טסים בחלל, וזה נראה כמו Star Wars, Star Wars, אז בסך הכל כאילו זה the best of all worlds, אני כאילו מרוצה מזה. זה הפתיע אותי שהם עשו את זה, אני חושב שדיברנו על הפתעות, דברים ששום דבר לא מפתיעים אותך, הם משחקים היום, זה אחר.
לא ציפיתי לזה, ואז זה פתאום נראה נורא הגיוני, כי זה, כן, כי זה סטאר וורס, אז למה לא? אני נורא רוצה להיות בעדו, אני גם נורא רציתי להיות בעד ג'די, ואז הוא יחזב אותי, ואני נורא, אני לא אוהב לגבי, אתה דואל לגבי ג'די, זה העניין. אבל אתה טועה לגבי ג'די. אני לא חושב שזה נכון. אני לא חושב שזה נכון. אבל יותר ברצינות, זה לא יהיה ג'די, כאילו זה לא, הם לא מכוונים בכלל אותו אזור של... נכון. סבבה. מקווה שיהיה סוג של ראוי להיות סטאר וורס, שלא יהיה סתם משחק על אאוטלוז איפשהו, ובמקרה גם... לא יודע, איך הטרילוגיה שלמה של סרטים שלא הייתה ראויה להיות סטאר וורס, אז אני לא מדבר על זה. אותי מעניין. אני מדבר על הטרילוגיה המקורית, כן, אני גם לא משהו. בכלל, יפה. רק הפריקולים ראוי להיות סטאר וורס, זה לא סטאר וורס. רק הקטע, רק הסצנה שבה דאר ויידר קם לראשונה מהכיסא וצועק נו, רק בשביל זה. אז כן, זה אחלה, ואני באדום, ואני מקווה שהוא לא יאכזב, אני מאוד עצוב אם הוא יאכזב. כן, בסדר. מה? אתה... אני לא... אותי? לא, אתה קצת קטוע. אתה טיפה, אתה כן. דאר ויידר שהוא לבש. לא, זה לא, not coming to. אוקיי, אז בזמן שדניס מתאושש מלהיות רובוט, האינטרנט בנתניה יותר גרוע מהאינטרנט בחדר מלון של דקל, זה כאילו, that's mean, זה אומר משהו. כן, ואני אומר את זה למרות שהוידאו של דקל תקוע בפוזיציה הזאת וחצי שעה. אוקיי, הוא לא תקוע, אבל זה הטוויסט. לא, עכשיו שומעים אותי? כן. נראה לי שכן. אבל זה אין לי מה להגיד. אני לא רוצה לעזור לזה. לא, סתם, אמרתי שזה שאלה אם יוביסופט יצליחו להתאפק, או שהם יהיו חייבים להיות יוביסופט. יוביסופט להתאפק. לא, זה באמת שאלה. זה קרה? זה קורה מדי פעם. לא הרבה. ואליאנט הארץ היה די מאופק. ואליאנט הארץ? כן, אבל ואליאנט הארץ היה משחק קטנטן בתקציב של, כן, בתקציב של משהו כמו מאית סטארוס אאוטלוז. האם אנחנו יודעים אם אאוטלוז, בואו נאחד נושאי שיחה, אם אנחנו יודעים אם אאוטלוז הולך להיות אופן וורד יוביסופט או יותר אנצ'ארטד. אני חושב שהם הגדירו אותו בתור אקשן אדוונצ'ר. לפחות, אבל אני לא חושב שהם כתבו את המילים, אני לא יודע אם הם תיארו, הם שמו את הצמד מילים open world. אוקיי. זה כאילו הייתה יותר אומישן של המילים האלה משהו. הוא נראה קצת פתוח. כן. הוא נראה כמו Watch Dogs, הוא נראה כמו סקין של Watch Dogs. אבל אני לא יודע כמה, זהו, אני לא יודע כמה באמת הוא יהיה פתוח. אני שוב, התקווה הסמויה שלי זה שהוא לא יהיה גדול מדי, כמו משחקים אחים שדיברנו עליהם בחצי שנה האחרונה, ואני, חושב שיוביסופט לא יתאפקו והוא כן יהיה גדול מדי, אבל עדיין אני אהנה. מה לעשות? כאילו, בסדר, זה מה יש. ואם זה נראה בחלליות של מורדים מטונפים או משהו. כן. באיזה תקופה הוא מתרחש? בין... אני יודע. 4-5? לא, זה לא. 5-6? זה נראה אורית של טרילוג'י כזה, אבל כן, אני... בין 5-6, אני חושב שאני יודע. וואלה. כן. טוב, אוקיי. שנדבר קצת על פאר קריי פנדורה? לא, עדיף שלא. נראה לי עדיף שלא. עדיף שלא? יש משהו להגיד על זה יותר מפאר קריי פנדורה? תראה, יש קצת, יש טיפה מילים. כאילו, טיפה. אני אגיד על הכל ששם הרשמי שלו הוא Avatar Frontiers of Pandora? כן. אוקיי, אמרנו את זה. אז כאילו, המותג של אבטאר, אני חייב, למרות הסקפטיות שיש מסביב לשיחה הזאת, בקרב המשתפים, וכנראה, לא יודע, בקרב כל, גם כל מי שיקשיב לזה, הוא הפגין רזיליאנס מרשים? כאילו, כן, כולם היו כזה, מסכים. אין סיכוי שהסרט השני ירוויח כסף, מי זוכר בכלל את אבטאר, מה הסרט השני יצא וירוויח מלא מלא כסף? איכשהו? עדיין, מי שזוכר משהו שקרה שם? אני זוכר די טוב. זה דברים יפים שרואים על מסך, זה תירוץ ללכת לקולנוע ולראות דברים יפים, אבל... לא, נכון עכשיו אני זוכר. זה לא עבד לגבי סרטים אחרים שהיו אמורים להיות בלוג, הוא הצליח הרבה יותר מה שאנשים פרגנו לו שהוא יצליח. כן. אז אני אומר את זה בזהירות, אבל נראה שיש לזה קהל.
לכמה שאנחנו צינים לגבי כאילו ועדיין אני רואה את המשחק הזה והוא פשוט זה משאבה של אפתיות כזאת, אני זה לא מעניין, כי פשוט ברור לך זה לא עושה לי כלום. מה שאני ראיתי זה שבעיקר מתחמקים מהשבטים שעד כה הוצגו בסרטים בשני הסרטים הראשונים, מאוד מתרחקים מהם, וכנראה גם לפי מה שאנחנו יודעים על הסרטים האחרים בסדרה, שמדהים כמה כאלה עוד הולכים להיות, אבל מה שאנחנו יודעים עליהם גם הולכים להתחמק מהם, אז כאילו השאירו ליוביסופט את כל השבטים הגנריים, שבט נבי 3 ושבט נבי מספר 4, כאילו כזה, זהו, זה קצת כאילו חבל. עשו את המים, עשו את הרוח, עשו את האש, אז שמה, שבט האדמה, כאילו איזה... לא, זהו, שאפילו לא זה, אפילו לא שבט האדמה, יש לך השבט של ההילרים, והשבט עם היצורים הגדולים, זה אשכרה האפיון שלהם בטריילר, וכאילו, אוקיי, טוב, קצת במגרדים את התחתית שאת, אז כאילו זה קצת נראה לי פוגע ביכולת של המשחק להיות מעניין. מצד שני, לעוף על היצורים המופים, כן, היצורים המופים שהם לא X-Wing, אבל כאילו handle like it, ולראות אם חצים מתפוצצים על אנשים על הקרקע. עשיתי את זה בהורייזון, ואני יודע שזה כיף, אז אני אשמח לעשות את זה שוב גם בפנדורה. כאילו, אני צריך, כולם אמרנו Far Cry פנדורה, אני נהניתי בכל Far Cry, אפילו נהניתי מכל Far Cry 6, יש משהו בלופ הזה שעובד להם, כן? הוא... כן, זה מיינדס פאן. ואני לא מאוד כאילו לנד איצלף לבסיסים שצריך לכבוש ולשחרר, כאילו זה... בבחינה שזה עובד. אז לא מאוד מתרגש, אבל הוא נראה לי שהוא יהיה נחמד. כן. זה נראה לי משהו שיגיד לגבי Far Cry פנדורה. אוקיי. משחקים שהם אנחנו מתלהבים מהם. הסיך אינפינט עושה משהו למישהו? איזה משחק? סטאר טרק אינפינט? הסיך הפרסי. גם. אביד אינפינט יש לי רנט קטן לגביו. אז בואו נדבר על הסיך הפרסי קודם, כדי שאני גם חיובים לגבי דברים. יאללה. הסיך הפרסי, אני לא ידעתי שזה, ואחר כך גיליתי שזה מהצוות שעשה את ריימן, אוריג'נס ולג'נס. שזה אוטומטי, כאילו, לא משנה, אתה אומר את המשפט הזה, וזה כאילו, אוקיי, לא אכפת לי, כן. לי לא היה עד עכשיו אכפת מהמשחק הזה, אז כאילו... לא, הוא נראה טוב, הטריילר שלו היה מזעזע, אבל הגיימפליי נראה טוב. כן, אבל המשחק עצמו... לא הייתי לעולם אומר, זה נסיך הפרסי, כאילו הייתי אומר, סבבה, זה משחק. כן, כאילו לא חושב שה-IP או לא. זה מטרוידבניה מהצוות שעשה את ריימד לג'נדס וזה, אז כאילו... הוא למעשה נראה מאוד מאוד ספציפית הולו נייט. שזה לא דבר רע. לא, עכשיו אתה מרס אותי, כאילו אצלי זה דבר שכאילו. בגלל הבוסים הגדולים? בגלל העיצוב הוויזואלי שלו, הסגנון של הלחימה, הוא נראה מאוד מאוד אולי זה הולונאיט. אולי זה בעצם סילסונק. אולי שאני בזבזו לי את הזמן, אני מסתובב שעה וחצי לחפש מישהו שינקור לי מפה. אולי זה בעצם פרוג פרקשנס 4. בדיוק. What a twist. זה פשוט נראה משחק קומפוטנטי, נראה טוב, כאילו... לגמרי לא אכפת לי, כי המותג של הנסיך הפרסי זה מותג שכאילו שעשו איתו כל דבר בערך שאפשר לעשות... אתה לא משחק את הנסיך הפרסי, מסתבר, זה כאילו... אני לא... הנסיך. I wouldn't know if I did, כי אין לי מושג מי הדמויות של הנסיך הפרסי, אין לי מושג מה העלילה של זה בגדול. יש נסיך, והוא קופץ על דברים, אבל אם אני אגיד לי שהוא לא... אבל גם ברוב הנסיך הפרסי אחד הוא לא נסיך, הוא אסיר, אז כאילו, לא יודע. זה ידע שלי לגבי ה... אבל האסיר הפרסי נשמע פחות. ועדת חקירה יותר מקודם. אני אשחק בזה. אבל כן, שוב, אז כאילו לא עניין אותי, כי המותג הזה בכלל לא מעניין אותי, וזה שכל הזמן משתמשים במותג הזה מחדש כדי למכור עוד כמה עותקים של המשחק החדש שלהם גם לא מעניין אותי, אבל אמרת ריימן לג'נדס וריימן אוריג'ינס, וסבבה, וזה כן קנה אותי, שיקחו לזה איך שרוצים, אני אבדוק אותו. יהיה מסכים מוזיקלים לדעתך? יהיה את המשיך הפרסי לצילי... לא רואה, אתה שומעים אותך דקל. שיהיה את בלק בטי שוב, אני אומר. בלק בטי, כן, המשיך הפרסי רץ ועושה בלק בטי. אחלה. אני, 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 אז נדבר קצת על סטאר טרק, כי זה מה שאני עושה בחיים. בעצם לפני סטאר טרק, היה גם את סטלאריס, איך קראו לזה? נקסוס. סטלאריס נקסוס, שזה רעיון של משחקים של סטלאריס בשעה. אני ממת לראות את זה, אני מאוד אהבתי את סטלאריס,
לא, מעולם לא סיימתי משחק של סטלאריס. אני גם מאוד אהבתי סטלאריס, אבל שום דבר מהדברים שאני אוהב בסטלאריס, אני לא רואה איך הוא מתרגם למשחק של שעה, ואני אשמח לראות, אני כאילו, אני סקרן לגבי זה. זה נראה כמו RTS, אני לא הבנתי יותר אם זה RTS או שזה... זה כמו סטלאריס בטח כזה, תוכל... הם קוראים לזה כאילו, או גרנד סטרטג'י כמו סטלאריס, אז... כן, שהוא תיאורטית RTS. לא גרנד סטרטג'י, כזה 4X מלא. אני חושב שאף אחד לא ניסה לעשות משחק 4X שאפשר לשחק בשעה מאז Civilization Revolution, שהיה לפני עשור. יותר מעשור. אז זה מתי ה-Civilization Revolution? ו-Civilization Revolution היה מאוד מאוד טוב, ואף אחד לא שיחק בו, והקונספט כאילו נקבר. אני רק רוצה להגיד שאני נגיד 4X. 4X לא תעשייה טובה בעיניי. יפה, כל הכבוד על זה. Civilization Revolution, holy shit, 2008, יו. כן. חצילו. אז כן, אז היה מאוד, זה היה Civilization בשעתיים, והוא היה מאוד טוב, אז אני סקרן לראות מה זה יעשה. וחוץ ממנו, הכריזו גם Star Trek Infinite, שזה בעיקרון בתחומי העניין שלי. הרעיון זה לעשות סטלאריס, אבל על Star Trek, שזה שוב, שילוב של הרבה מאוד תחומי עניין שלי ביחד, ואני אמור להיות בעדו. יש לי בעיה אחת, אבל מאוד מאוד רצינית איתו. הוא נראה כמו מוד של סטלאריס, ודיסו לדבי משהו של פרובלם, אם כבר לא היה מוד של סטלאריס שעושה סטאר טרק. והמוד של סטלאריס שעושה סטאר טרק הוא מאוד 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 מפותח. יש בו המון גזעים, המון אירועים שגבירו מתוך היקום. בסטאר טרק אינפינית יהיו 5 גזעים? מהעולם של סטאר טרק, שזה כאילו עשירית מוד בערך, אין לי מושג באמת כמה, אבל כאילו, זה קצת מרגיש כאילו לקחו את היוצרים של המוד, וכזה לקחו מהם כמה רעיונות טובים, ואמרו טוב, בסדר, אנחנו נעשה את זה עכשיו, נעשה את זה עם משחק משלנו ונזרוק אתכם בצד. היוצרים של המוד גם מיירו להבהיר שאין להם שום קשר למשחק החדש, שהם לא עבדו איתם בשום צורה של זה. מצוין. והבעיה השנייה שלי זה שזה לא באמת פרדוקס שעושים אותו. הם מפיצים אותו, אבל המפתחת שלו זה, איך קוראים להם? נימבל ג'יינט. נימבל ג'יינט אינטרטיינמנט, כן, שם שכולנו מכירים. והמשחק אפור אקס סטרטג'י שהם כן עשו, זה מאסטר אוף אוריון, אחד מחודש, לא המקורי, זה שיצא לפני כמה שנים. שהוא היה אכזבה עצומה מבחינתי. אז אני מאוד אוהב סטאר טרק, ואני מאוד אוהב סטלאריס, אבל אני סקפטי. לגבי זה, וזה מבאס אותי. אני מקווה שהפתיעו אותי בכל זאת. כאילו, לא יודע. לטובה. כן, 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 לטובה. אם אתם רוצים המוד של סטלאריס הפסיכי, באמת פסיכי בהיקף שלו, נקרא New Horizons. והוא מאוד מאוד מוצלח. טוב, אם כבר עוד משחקים שנראים כמו משחקים אחרים, בואו נדבר רגע על Clockwork Revolution. כן, אוקיי. לגמרי לא ביושוק אינפינט. זה נראה כמו ביושוק אינפינט? And yet it is not. אנחנו יודעים מה זה כן? זה משחק של אינקסייל, אז זה יהיה RPG כאילו רציני עם דיאלוג טריז וכאילו אינקסייל הם אלה שעשו את וייסלנד וזה, הם מאוד אולד סקול. זה מפתיע אותי שהמשחק הזה נראה ככה, כי הם עושים בדרך כלל RPG איזומטריים. אז אולי זה כן הולך? זה היה טוויסט. שזה RPG איזומטרי בעצם. של ביושוק. RPG איזומטרי של... כן? של ביושוק. כן. ביושוק זה בורד גיים. גיליתי שבגדול כאילו אנשים יש וייב כזה שלילי לגבי ביושוק אינפינית. כמה שאנשים התלוו ממנו, אז כאילו... כזה שמדברים עם אנשים היום, אז הווייב הוא... הוא שלילי. כן, זה מוזר לי מתי זה קרה. בסדר, אתה גם לא אוהב את ג'די סורווייבר, דקל. בוא נדבר על זלדה. לא, כאילו, אני יכול להבין, אני חושב, אבל לא יודע, אני אהבתי אותו בגדול. אני חושב שהסוף של ביושוק אינפינט עצבן יותר מדי, כאילו עצבן אנשים יותר מדי. אני, כבר כששיחקתי בו, המומנט הוא מומנט שלו הרגיש לי כזה... לא מדהים, ואז כשחשבתי על זה מאוחר יותר, רק כזה, כן, אוקיי, זה לא באמת טוב. זה היה סביר.
זה כזה משחק שהוא מאוד זורם in the moment, אבל כשאתה אשכרה חושב על מה שקרה, אתה מבין שיש בו כל כך הרבה חורים. אני לא מדבר על רק חורים בעלילה, פשוט חורים בדיזיין. זה כאילו... זה פשוט... כן. זה פורטלים. כן. אז כן, זה יפה, כי זה נהיית כאילו... זה הייתה טינה שקטה. שהמשחק יצא כולם מאוד התלהבו ממנו, ואז אף אחד לא דיבר עליו במשך כמה שנים, ופתאום עכשיו שמדברים עליו זה כזה, זה בעצם לא היה כזה טוב. אז אנחנו בבלקלוק רבולושן בעיקרון. הוא יהיה יותר טוב ממה שבושוק אינפינית היה. אולי. יש לקוות. יש לקוות. כן. ורגע כמה מילים על חבילת ההרחבה של סייברפונק 2077. בא לי לשחק סייברפונק שוב. אני לא יודע מה לא בסדר איתי. זה באמת מוזר. אני סיימתי אותו, כאילו... מה לא בסדר לך? אני לא יודע, כאילו בהתחלה בא לי לשחק בו ברגע שגיליתי שיש בו full path racing, אבל אין לי ובכן כרטיס מסך שיכול לתמוך בזה, זה כאילו זה הגרסה הבאה של הכל מחושב באופן דינמי. אני שמעתי שההרחבה הזאת כאילו מתקנת הרבה מאוד דברים, כאילו משפרת המון מהבסיס של סייברפונק. מצד שני, כבר שמעתי את זה פעמיים בעבר, ואז ניסיתי שוב וזה עדיין היה גרוע. זאת בעיה. כי כאילו, כי נראה שיש שם בסיס טוב. נראה שכאילו, שיש שם משהו. אבל, אבל, אבל יש שם גם כאילו... אני רוצה להגיד, יחלקו לך, יש לי כאן שיחלקו עליך על ההצהרה הזאת. כן. אתם לא, אנשים שמקשיבים לנו רק בהקלטה, לא אמרתי את הדיסקלמר בהתחלה לגבי איזה שזה פרק, אבל אנשים שרק מקשיבים לנו בהקלטה לא יכולים לראות את הפרצוף שאופר עשה, בואו ליוטיוב בשביל לראות את הפרצוף ש... אנחנו לא יכולים לשמוע את ה... כן. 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 נו, סייברפונק. כן. כן, אז מה אתם חושבים על העונה החדשה של פורטנייט? זה אפרנטלי מאוד מאוד חשוב, ג'ף קילי כל כך פאקינג התלהב מזה. כי אני חושב שהארנק שלו מאוד אכפת לו מזה, מהעונה הזאת. מי פה שיחק פורטנייט? אמרנו את כל הדעות שלנו על המשחק, זה נראה. ניסיתי קצת, זה כאילו את הגרסה המקורית של יותר של... מי פה שיחק פורטנייט בשנה האחרונה? אופה. ניסיתי קצת, זה הרגיש מאוד באטל רויאל, הפסקתי לשחק. כן, טוב, כנראה שאנחנו לא קהל היעד להכרזה של העונה הבאה של פורטנייט. מי היה מאמין? אבל יש איזה קהל יד, כי זה מרוויח מלא כסף. מישהו מכם רוצה לדבר על פיינל פנטזי? כי כאילו... אני מאוד רוצה לדבר על פיינל פנטזי, כי שיחקתי בדמו של פיינל פנטזי 16 שהכריזו עליו ב-Summer Games Fest. הייתי אומר שהיה שם בערך שעה של אשכרה גיימפליי, ושעתיים שלוש. שעתיים שלוש, אוקיי. כשהם אמרו שזה הולך להיות מאוד וייב של Game of Thrones, לא חשבתי שהם התכוונו שזה יהיה סדרת טלוויזיה. חשבתי שהם מתכוונים Game of Thrones אבל אינטראקטיבי. אני מקווה שזה יהיה קצת, שזה יתחיל קצת יותר to kick up ברגע שנכנסים ממש לקמפיין, כי זה עדיין, כי הוא, כל מה ששיחקתי הרגיש כמו כזה הקדמה לפרולוג. זה פיינל פנטסי בכל זאת. כן, כאילו. 40 השעות, זה הקדמה לפרולוג. זה נשמע בז'אנר, בסדר. אני לא יודע, אני לא יודע אם אני מת על הווייב של ה-Game of Thrones, פיינל פנטסי מאז ומתמיד היה כזה מאוד JRPG, ואני אהבתי את זה, ועכשיו זה מרגיש כאילו הם כזה punching above their weight, קצת. כי בכל זאת, Game of Thrones, ג'ורג' אר מרטין הוא, למי שלא ידע, סופר די טוב, והוא כאילו יודע לכתוב לא רע. זה הרגיש לי קצת פחות עובד, מצד שני, אני גם לא אהבתי את Game of Thrones, אז מה אני יודע? אבל אהבת את Elden Ring? נכון.
שהוא לא כתב. העלילה, העלילה של אלדן רינג הייתה, וואו, איזה עלילה. אוקיי. אני רק רוצה להגיד שאתה מזלזל בכישורים הנרטיביים של החברה שהוציאה את כל משחקי קינגדום הארץ. אבל אתה מזלזל בכישורים הנרטיביים של החברה. אני אגיד, פיינל פנטסי 16 המלא יוצא עוד שבוע וקצת, אז נראה בקרוב. חמישה ימים. מה שנחמד זה שההתקדמות מהדמו עוברת למשחק המלא, אז אני לא אצטרך לעשות את כל הבולשיט הזה שוב. ו... זה בכל זאת זה יושי פי, אז אני כן אופטימי. יושי פי הבמאי האגדי של פיינל פנטסי 14, שהציל אותו והפך אותו ל-MMO הכי מצליח היום. אז אני כן אופטימי, ונראה עוד מעט. וגם יש תאריך יציאה לפיינל פנטסי 7, רימייק הבא, AKA Rebirth. חלק 2. מתוך 3? מתוך 3, שהולך להיות על שני דיסקים. מסתבר שגם הנוכחי היה על שני דיסקים, כאילו סבבה, אבל למה זה צריך להיות איזשהו פיצ'ר שאתה מפרסם? כמה משחק גדול, כי כשאתה יפני, כשאתה יפני הסדר הדפויות שלך הוא קצת מוזר. כן, כל הזמן יש לך בטופ סדר עדיפות לפלוש לפר הרבור, זה מאוד מוזר, אבל כאילו, אבל אפילו משחקים שעושים על דיסק אחד, אז מורידים לעצמם מלא תוכן כשאתה מתקין אותם לכאורה, אז כאילו זה לא באמת אומר משהו. ברור, זה לא אומר כלום. כן. נראה מגניב? זה, אני מאוד מחכה לריברת, כי מאוד אהבתי את הרימייק. ואני בכלל... רגע, אני רוצה אבל עוד משהו אפרופו, כי שיחקתי גם בדמו של Lies of P, שגם יצא עכשיו. אוקיי. זה, כן, בלאדבורן פינוקיו. זה בלאדבורן פינוקיו. הוא מאוד בלאדבורן, קצת פינוקיו. אני לא סופר נהניתי מהדמו, קצת ציפיתי לזה, כי אני היסטורית לא מאוד נהניתי ממשחקים של פרומסופט. הוא קצת הרגיש לי יותר מדי כזה. מבחינת הדיזיין הוא מאוד חמוד דווקא, יש לו כזה הוויזואלית, העיצוב של הקסם או whatever שלו הוא מגניב, ויש לו כזה שלוש דרכים שונות לבנות דמות של זה, כזה נותנים אופציה של, אני מניח שזה הרבה יותר גמיש מזה, אבל בתור התחלה הם נותנים אופציה של כזה strength build או dexterity build או משהו באמצע, והדקסטריטי build יש לו כזה התקפה של כזה לקפוץ קדימה, לתת מכה, לקפוץ חזרה אחורה, שזה ממש כיף. אז יש לו בהחלט נקודות חזקות. זה בלאדבורן, זה עדיין בלאדבורן. אז אתה אומר שזה היה צריך להיות קצת יותר פינוקיו וקצת פחות בלאדבורן. ואז הייתה אותם מרוצה. אני לא חושב שזה היה צריך להיות, כי יש המון המון אנשים שמתים לעוד בלאדבורן. אז שיינו להם, באמת. ויש גם המון אנשים שתהיו משחק פינוקיו. כבר מאות שנים, מה שהם רוצים. מאות שנים. אני לא יודע אם זה המשחק שהם ציפו לו, שהם קיוו לו. אני הייתי סקפטי כלפיו בהתחלה, ואני יודע שאתם מופתעים, כי זה מאוד לא אופייני לי להיות סקפטי לגבי משחקים. ואז חשבתי לעצמי שזה אולי, יש לזה פוטנציאל להיות סוג של אמריקן מגיז פינוקיו, במובן זה של, לא יודע, איזושהי גרסה אפלה ומעוותת, זה לא... של סיפור, זה לא זה. אוקיי. לא שיחקתי בדמו, אז אני לא באמת, כאילו אני לא יודע, ואני גם לא אוהב סולסבורנים, אז זה לא עושה לי כלום, המשחק הזה. אבל, למה אתה אומר בעצם? למה זה לא? כי אמריקן מגיז אליס היה יותר כזה, כזה אימו, גוטי. פינוקיו הזה, זה וייב מאוד אחר, זה כן גרסה יותר אפלה של פינוקיו, אבל זה לא, זה וייב שונה. א', ובטא, מבחינת הווייב של המשחק הוא גם מאוד שונה, כאילו הגיימפליי וזהו. מייקן מגיז אליס הוא מאוד כזה, לא יודע, ביונטאי. נכון.
וזה מאוד בלאדבורן שהם... כמובן זה לא יהיה אקשן פלטפורמר ג'אמפר סינגר, זה יהיה, כן, סוג של בלאדבורן, פשוט אומר מבחינת, לא יודע, מבחינת, הסיבה שאנשים אוהבים את המלאקד מגיע זה אליס, היא לא דווקא המכניקה והכל, אלא פשוט העולם שהיא נמצאת בו, ושוב, לא יודע, אולי הם בנו עולם מעניין, אבל צ'אנסס זה שלא. אין לי ספק, אבל כל הבלאדבורניות שלו תקשה על... כן, על אנשים להיכנס אליו. אנשים ליהנות ממנו באמת, לאנשים שלא אוהבים את זה. בואו נדלג רגע להכרזת חומרה הכי בולטת של האירוע הזה. יש להגידו היחידה? אקסבוקס 1S עם טרה. בדיוק, אקסבוקס 1S עם טרה. אבל רגע, שחור. נכון. שחור, זה... אני כמובן דיברתי על הקונטרולר של סטארפילד. חבר'ה, אנחנו נדבר עכשיו עוד על הקונטרולר של סטארפילד. אנחנו נחזור שוב לקונטרולר של סטארפילד. גם ההדסט יפה. לא כמו לקונטרול. זה באמת מזכיר לי את ההכרזה המאוד מאוד משמעותית שהייתה על הפלייסטיישן אירבאדס. פשוט לא מבין. שהכריזו עליהם. נכון, אנחנו לא הולכים לדבר עליהם. שבאה בערך 20 שעות אחרי ההכרזה על פרויקט קיו. כן, בוא נדבר על פרויקט קיו. אז... כלומר, PS5 דק. לא. לא, לא באמת. לא באמת, לא. אני אומר, זה ניסיון. PS5 Wii U. לא PS5 Wii U. זה... אתה שוב, דניס, שוב לי את הרבה. אני מסכים עם כל מילה. אני לא שומע, דניס. בהחלט. סוני מצנזרים אותך. הם מונים לך להגיד מה שאתה באמת חושב על פרויקט קיו. רגע, עכשיו אתם שומעים אותי? עכשיו אתם שומעים אותי בסדר? כן, אני חושב. זה בינתיים, זהו, עד ש... זה מה שקורה כשמנסים אוזניות חדשות, ולא מבדים שהן עובדות טוב. אמצון אירבאדס פרויקט קיו. הרגעות שלך של סוניק יש לך מנגנון צינון נשמע כאילו זה מנגנון צינון עכשיו אתם שומעים אותי בסדר? כן, כאילו לא דרך ההסף אבל בסדר אבל אתה מדבר על פרויקט קיו רגע בסדר אבל כן זהו בואו יש לסוני סוני אוקיי נצוין יש לסוני כבר רמוט פליי לפלייסטיישן 5 כן, אפשר נכון. לשחק בפלייסטיישן 5 באמצעות הטלפון או הטאבלט, לא חסרים שלטים שמאפשרים לעשות את זה. אמרתי, לא יודע אם שמעתם בקבון, הוא כנראה המוצר הכי, לא אגיד פופולרי, אבל כאילו הוא המוצר, הוא הדיפולט פרודקט שעליו חושבים, כי יש לו גם מהדורת פלייסטיישן. שמענו את הבט של הבקבון. מקודם, זה מה שעבר. הכי חשוב. כן. אז בגלל שיש לך כבר שלטים, בגלל שיש לך בקבון, הפרויקט קיו הוא פשוט עוד דרך לעשות את זה. השלט של הווי יו, כאילו הפד של הווי יו, היה יועד, כאילו הוא היה קונטרולר למשהו חדש. סטים דק כן. עושה משהו חדש, כאילו, ובכן, יש עכשיו את רוג אליי שמתחלה בו, אבל הדבר הזה הוא פשוט טאבלט קטן, או סלש טלפון, שעשו לו, איך קוראים לדבר הזה של זלדה, שמחבר דברים לדברים, עשו לו פיוז עם סופר. שני חלקי שלה. כן, עכשיו, הערך של זה, הוא מינור לגמרי. זה פחות מסטים דק. כן. זה פשוט אביזה. זה אפילו, כאילו, זה לא מוצר, זה כן מוצר, אבל הוא מאוד אביזה. אני אגיד לך מה, אבל זה מוצר שאני יכול לראות את הפוטנציאל. כאילו, אני משחק בסוויץ'
שאני משחק בו אחת לשנתיים וחצי, בעיקר על הספה או על המיטה, בשביל כשהטלוויזיה תפוסה על ידי משהו אחר. וככזה, אני מעדיף מסך גדול יותר, ואם זה, הדבר הזה לא יהיה יקר, אני מדבר עד $200 נראה לי, אם הוא יתומחר נכון, מסך יהודי שיושב רק לזה, כן, שלא גומר לי את הסוללה של הפלאפון, כשאני צריך רק כך ללכת ולהמשיך עם הטלפון שלי. וואלה. זה יהיה מדהים לקבוצה מאוד קטנה של אנשים שצריכים בדיוק את זה, ולכל שאר האנשים בעולם זה כלום. נכון, זה יהיה מדהים למי שמתגעגע לויטה ולרימוט פליי. ולהישאר בבית בזמן שאתה משחק בויטה. כן. יש אנשים כאלה. כן. יש לויטה פולווינג. אני אחד מהם בהחלט, זה כאילו. מרשים ביחס לקונסולה מטה. אבל כמו שאמרנו, לא פלואינג גדול. הוא פשוט מרשים. נכון. קונסולה נהדרת עם אפס משחקים, ופה אם יש לך... אתה לא תגיד אפס משחקים על משהו שהיה בו את לוקו 2. בסדר, היה שם את טראווי, בסדר. שני משחקים. היה פטפון. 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 כן. לא אהבתי אותו. היה לקילזון טוב. אבל כן... תקשיב לגיימפוד 32, אין לי מושג מתי דיברנו על פטפון, אני מסביר שם למה אני לא אהבתי את פטפון, אבל כן, טוב, אז הקהל מאוד מאוד מצומצם, זה יהיה נחמד לקהל מאוד מצומצם שהשקל ישחק בזה. אנחנו כאילו, אנחנו כבר אחרי שעה, יש כזה מישהו ש... איזה משחק שבוער בעצמותיו של מישהו שלא הוזכר? מורטל קומבט? הזכרנו את מורטל קומבט? אני קצת מאוכזב ממנו, אני רק אגיד, לשנייה וחצי הוא כבר יוצא עוד מעט ואולי נראה יותר, אבל הוא עם כל ההבטחה לעולם חדש ושלוקנג בונה ומה שזה, זה נראה די אותו דבר כמו מורטל קומבט. זה לא הולך לא להיות מורטל קומבט, כן? לא, זה נראה כמו מורטל קומבט 12 גם, אני חושב ש... כן. 9 ו-10 ו-11 היו כל אחד הם שונים אחד מהשני בצורה כזאת או אחרת. וזה נראה כמו המשך כמעט ישיר, כמעט יש את הקמיו דמויות האלה שמופיעות, שזה כזה טים טאג כזה, אבל לא יודע, אני רוצה לראות מה הם עושים עם הסיפור, כאילו שזה נשמע מוזר להגיד את זה על משחק מכות, אבל אני רוצה לראות מה הם עושים עם הסיפור מבחינת השינוי של הדמויות, זה מוזר, עולם חדש. אני לא חושב שזה מוזר בכלל, כן, למורטל קומבט 10 ו-11 היה אחלה סיפור. גם לתשע היה אחלה סיפור, זה פשוט היה סיפור של 1, 2 ו-3. כן. בתור מי שצופה מחדש על הסדרה, בתור מי שצופה מהצד על הסדרה הזאת ולא משחק באף אחד מהם ומודע רק וגי ממה שקורה בעלה שלהם, אני מאוד מאוד אוהב את זה שיש כאילו שכל תעשיית המשחקים עוברת לכיוון להוריד מספרים משמות של משחקים ורק לשים להם סאבטייטלס, ואני לא בטוח מה הם עושים במורטל קומבט, אבל זה מרגיש לי הפוך. כאילו, אבל אני לא בטוח. שימשיכו ככה. יש שם מספרים. אני לא יודע אם יש להם משמעות יותר, אבל יש שם מספרים. הם לא יכולים לקרוא לזה מורטל קומבט, הם עשו את זה עם 9, 9 כאילו היה פשוט מורטל קומבט. הם יכולים פשוט להחליף את K ב-C. לא, אבל ככה לא כותבים מורטל קומבט, כאילו... אז אין להם זכות יותר. יש שפה, יש כללים, אי אפשר לעשות מה שאתה רוצה, כאילו... להחליף את K ב-C זה over their dead bodies. תכף. Dead bodies. כן, בדיוק. עוד משחקים? אני סקורפיון שמקפיד דברים בקרח. כן, Avowed, המשחק החדש של Obsidian, שנראה כמו סקיירים של Obsidian, שאני מת לשחק בזה. אבל קטן יותר, כאילו זה יהיה Outer World. כן, כי זה Obsidian, Obsidian לא עושים משחקים גדולים, הם עושים משחקים ליניאריים וממש טובים. מעולה. אני מת לשחק בזה. חוץ שהם עושים משחקים פחות. טובים כמו... כמו אלפה פרוטוקול. אוטר... רגע. אוטר... אוטר... אוטר וורל אובסידיאן. והוא לא היה... כן. הוא היה סבבה. החצי הראשון שלו היה סבבה. אוטר וורל זה היה ניסיון שלהם לעשות יותר עולם פתוח, והם אמרו במפורש שעם הוואוד הם לא עושים את זה, שזה מצוין. אלפה פרוטוקול היה משחק מצוין, and I will die on that hill. And you will die on this hill alone. כן. It would be your mortal combat. אני חושב לעשות מס אפקט. אה, בגדול כאילו, על פרוטוקול, לא יודע, אני זוכר קונצנזוס לגביו שהוא אחלה.
לא? לא, אבל הוא אחלה. אוקיי. לא היה קונצנזוס, לא יודע למה שאתה צריך. אוקיי, אז קודם כל... היה קונצנזוס, לא שהוא היה אחלה, נראה לי. קונצנזוס בקטע של, לא יודע, דיברתי עם אופר ודורון, שאז הקיטן את הפודקאסט ואמרו שהוא אחלה. אז כזה סוג של קונצנזוס. איפה פרפקט דור? אני מסכים עם הקונצנזוס שלי ושל דורון שהוא היה אחלה. אחלה. עברת נראה כיפי ואני מאוד מחכה לשחק פה. אפשר לדבר קצת על אינדיז? בטח. היה את Day of the Devs שאני יודע שאף אחד חוץ ממני לא ראה, אבל היה ניגוד מאוד מרשים לסאמר גיים פסט. זה היה כאילו המצגת של סאמר גיים פסט ואז מיד אחרי זה Day of the Devs, ו... סאמר גיים פסט זה הכל כזה מאוד ביג הייפ ואקשן וטריילרים של CGI ומשחקים גדולים ושטויות כאלה, ואז מיד אחרי זה היה את Day of the Devs שזה כזה כזה בואו שבו איתנו עם המפתחים של המשחק ונתנו לנו לספר לכם על המשחק הקטנצ'יק שלנו שבו אתם מאמנים קבוצה של חיות מוזרות שמשחקות סוג של כדורעף, שנראה אגב משחק מאוד חמוד, הוא נקרא ביסטי בול, זה מהמפתחים של צ'יקרי, אבל זה היה מאוד חמוד, זה היה הרבה יותר מגוון גם מבחינת המשחקים וגם מבחינת המציגים, שלא הזכרנו את זה, אבל 100% מהמציגים, מהאנשים שהיו על הבמה בסאמר גיים פסט היו גברים לבנים. טוב, זה ידוע ש100% מהאנשים בעולם הם גברים לבנים, אז כאילו בסדר. ושלושה משחקים ספציפיים שממש תפסו לי את העין שאני רוצה להזכיר, זה אחד Viewfinder שכבר ידענו עליו, אבל יש לו תאריך יציאה עכשיו ב-18 ביולי, שהוא מאוד מזכיר כזה סופר לימינל או פורטל או משהו כזה, פאזלר מאוד ייחודי, שאתם יכולים כאילו לצלם תמונה, ואז לשים את התמונה הזאת על העולם, ואז זה כאילו הופך להיות חלק מהעולם, הוא נראה הזוי לחלוטין. מאוד מעניין אותי לראות איך זה... קשה להסביר את זה, לכו תראו את הטריילר, הוא נראה... אני זוכר שראיתי טריילר שזה לפני עשור, אני רוצה להגיד. בפיתוח כבר לא מעט זמן, אבל עכשיו יש ממש טריילר סופי של המשחק, ויש לו תאריך יציאה עוד חודש. מגניב. יש את קוקון אחד היוצרים של לימבו ועוד כמה אנשים כזה ותיקים בתעשייה שהוא גם משחק פאזלר כזה אקשן פאזלר שבו אתם יש כזה כמה שכבות של עולמות שאתם יכולים לעבור ביניהם וכל פעם שאתם יוצאים מהעולם שאתם נמצאים בו אז אתם יכולים להרים את העולם בתור כזה כדור ולסחוב אותו איתכם למקום אחר שנראה מעניין ויש את הלסקייט שהוא בדיוק מה שהוא נשמע. שמח. כן. הוא נראה מאוד אפביט, אבל הוא הלסקייט. ממליץ גם לראות את הטריילר. סבבה. כן, זו הייתה פינת האינדיז של אופר. מישהו ראה את דיבולבר דיג'יטל? כן. כי כאילו, אני כזה נזכרתי ברגע האחרון שדבר הזה קיים. והגעתי בדיוק בזמן ההצגה של בייבי סטפס. דיבולבר, נכון, ולא הזכרתי את בייבי סטפס. בייבי סטפס, גם, תראו את הטריילר, תראו את הטריילר, זה מהיוצרים של אייפ אאוט, ובשיתוף פעולה עם בנט פודי, היוצר של קו-אופ, ואובייסלי, גטינג אובר איט ויד בנט פודי. זה מעניין. אוקיי. דיבולבר תמיד מביאים דברים מעניינים. אני רוצה להגיד על בייביסטפ שזה כמו קופ, אבל רק עם שני רגליים. אז זה בטח יהיה קל יותר. ככה זה עובד. אז יש את בייביסטפ, ראיתי את דיבולבר דיג'יטל, הוא היה חביב, זה היה דיבולבר דירקט, בערך מה שתצפה ממנו, הם עזבו את השטיק שלהם של הדבר המוזר שהם עשו בשנים האחרונות, עשו משהו אחר מוזר. חמוד, לא יודע. סך הכל היו 4 טריילרים בכל הדבר הזה, או 5. כן, זה היה קצר. כולל אבל את ספציפית Baby Steps וההמשך של The Talos Principle, שנראה כאילו הם אמרו, אוקיי, עכשיו האשכרה יש לנו כסף, בוא נגרום לזה גם, כאילו נעשה את אותו דבר רק ב-PPLF יותר The Talos Principle. זה מוזר, כי גם ב-The Talos Principle היה להם כסף.
כאילו הם הרוויחו את הכסף שלהם, אז מסיריוס הם ויהיה להם, לא יודע, זה מאוד מוזר. כן, זה נכון. זה באמת הרבה יותר אקסטרה מ-The Talos Principle, והוא נראה, לא יודע, מבטיח. זה נראה לי פחות שיש לנו כסף, ויותר פשוט גילים שיש איזה קהל. אז אנחנו יכולים יכול לזרוק על זה את הכסף שיש לנו. לא, אני אני לא כזה, לא יודע, לא שיחקתי המון ב-The Talos Principle, אבל אני באדם, בגדול. הם עושים דברים כיפים בדרך כלל. כן. זהו, אז זהו, זה סוגר את פינת האינדי כמו שצריך. טוב, נראה לי שאין עוד את זה, אני מעבר על הרשימה, ועוד את זה, זה משהו מאוד חשוב ומעניין אחר שפספסנו, נראה לי? לא נראה לי. יש את ה-FPS המרתק של בנג'י, שממשיך מותג שכולם מאוד מאוד חיכו שיצא משחק חדש בסדרה שלו. כן, אני אשכרה הלכתי ולראות איזה משחק זה ממשיך, את המשחקים במותג של זה. אני חושב שאמרו גם שזה לא ממשיך, שזה פשוט אותו... זה ביקום, זה ביקום של המשחקים שבנג'י עשו ב-90s, לפני שלמישהו היה אכפת מהם. אוני, וזהו? אוני. אוני זה בנג'י? יש, אז אפרנטלי יש איזשהו כזה פולווינג רציני למרתון, או סמי רציני. כי הוא היה למק, כי הוא היה שוטר למק, אז אנשים שהיה להם מק, ולא היה להם אף משחק אחר, שיחקו מרתון. ומשום האנשים שהיה להם מק אז, עדיין ממשיכים לקטנות מק, וכבר יש להם משחקים, אבל הם עדיין בקטע של מרתון. וואלה, אוני זה בנג'י, אבל זה כאילו 2001, זה בעתיד, בהשוואה למרתון. זה כבר במאה הנוכחית. אז כן, טוב, בסדר. אז יש לנו משחק חדש של מרתון, שהוא מולטיפלייר FPS. זה אגב, אחד מהטקים שאני ראיתי שיצאו מהלו E3 הזה, זה שיש יותר מדי מולטיפלייר FPS, וכאילו, זה קצת חבל שמבזבזים כל כך הרבה זמן ומשאבים על משחקים שחצי מהם יסגרו בתוך חצי שנה. אבל... כן. אוקיי. בסדר. כאילו, לא יודע, הם מצפים לגייס אכפתיות של אנשים ש... will not happen, כי הם יסגרו תוך חצי שנה. אבל בסדר. טוב. זה היה לא E3. זה אכן היה... And what a לא E3 it was. כן. אז נראה לי שזהו. כן. חכנו. כן. עד השנה הבאה. עד הפרק הבא שבו נדבר על הרבה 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 יותר מדי על משחקים. כן, וזה יגלו שגיבה גם לפרק שאחרי זה, כי לא יהיה לנו מספיק זמן לדבר על כל הרבה מאוד משחקים. אז רגע, הנה. זה עובד? עכשיו זה עובד, כי הגברת ווליום. אז תודה שהקשבתם לנו. למי שלא ראה אותנו אונליין ומקשיב לנו בפיד אודיו הרגיל של הפודקאסט, אז סליחה על איכות הסאונד הגרועה, וזה מה שקורה שאנחנו עושים לייב סטרים. ואתם מוזמנים להצטרף אלינו בעוד שבועיים, שבהם אנחנו נדבר על משחקים ולא על לא תערוכת E3. הכתובת כרגיל www.gamepad.co.il, יש טוויטר, יש פייסבוק, יש יוטיוב. זהו? כן, נראה ככה. להתראות? Bye bye. Bye. Hello, Tov. אני אגיד בינתיים שאני אוהב את זה שכל אחד מאיתנו עם מרקל ווייב לגמרי אחר. כן, כלומר. חוץ מדקל שפשוט קפה ב...